את השיטה הזאת שתעשה לכם סדר בכסף אתם חייבים להכיר. שיטת ה-50-30-20 היא הדרך הפשוטה והחכמה לחלק את ההכנסות שלכם. 50% מההכנסה הולך לצרכים. כלומר, מה אנחנו חייבים בשביל לחיות? שכר דירה, משכנתה, הוצאות משק בית, קניות בסופר, חשבונות כמו מים, חשמל, ארנונה וכו'. 30% מההכנסה שלנו הולך לדברים שהם הרצונות שלנו. דברים שעושים לנו כיף. בילויים, יציאות, חופשות, חוגים, בקיצור, בזבוזים. 20% מההכנסה הולך לחיסכון והשקעות, מה שבונה את העתיד שלנו. כאן חשוב לי לציין שבמידה ויש לנו הלוואות או תשלומים לחובות עם ריבית גבוהה, אנחנו נשאף לסגור אותם כמה שיותר מהר, כדי שכל ה-20 ילכו להשקעות ולחיסכון. אז נניח והשכר נטו שלנו הוא 10,000 בחודש, 50%, כלומר 5,000, ילך לצרכים שלנו. 30%, כלומר 3,000, ילך לרצונות שלנו. ו-20%, כלומר 2,000 שקל בחודש, ילך לחיסכון ולהשקעות. במידה ואני רואה שיש לי יותר מדי הוצאות בקטגוריה של ה-50, של הצרכים, אפשר לשחק עם המספרים ולאזן בין הקטגוריות של ה-30 ושל ה-50. בקטגוריה של ה-20, של החיסכון וההשקעות, אני לא נוגעת. הכנתי לכם גיליון אקסל במתנה שיעשה לכם סדר בהוצאות שלכם. רוצים אותו? תנו עוקב ותגיבו אני.